אוקיי, אז צריך לצאת משם ועכשיו אני אעשה לכם סיור. אוקיי, אז כאן זה המקום היפהפה. הלוואי שהייתי פה עם אבטיח ועם הנחל קטנצ'יק. יש עוד מזרקה כזאתי. שם זה חדר פינג פונג כמו שראיתי לכם. שם זה בדרך לכל המכוניות. כאן זה ירידה כזאתי למכוניות אם רוצים לעשות משהו מפריע קצת. רגע, בקשה אני דוחפת שנייה. בואו נעשה לכם מפה. אוקיי, פה יש בית מלון. ועכשיו יש כאן אופניים. עכשיו מישהו לקח מכוניות כאן, כמו שאני לקחתי. שנייה. כאן זה כל המכוניות. אני לובשת כי חשוב. צילמתי אותו. נו. אז הנה. זה. תראו, יש שם נדע בצד סולם. כל המגלשה הזאת למעלה, אתם רואים כזה חוט כזה ליד. אז שם ילדים עולים. וגם שם יש סולם על זה כדי לעלות ולהתגלץ. שם זה בית כבר של אחרים. אוקיי, כאן זה פינג פונג. פינג פונג. כאן זה גם פינה ליד הטבע. וכאן זה הטרמפולין שאני הולכת לחנות ליד. ואז לשתות בה. בוא, בוא, וואו, בוא, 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 לא, בוא, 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 בוא. אוקיי, בוא נעלה. רגע, עשו כפים שנייה. נעליים. אסורים כלום, כאילו אסורים גרביים. אצלנו שבאתי עם כפכפים של סטיץ'. ותקשיב, באוסטרליה יש פה הכל של סטיץ'. פשוט אין דבר אחד שלא תגיד. מטריה, סבון לאמבטיה. פשוט הכל. תראו, אפילו אלו יש כאן טלפוני שלי אפילו. זה קניתי בארץ. עכשיו תראו מה אני הולכת לעשות. אני הולכת לעשות כאן 2 פעמים ישיבה ולה. בוא נראה אם אני אצליח. אובלי. לא הצלחתי. אבל בסדר, יאללה. Bye.